כת הג'יון. מישהו מכיר את בסטיידר אחרי זה, בדרך כלל לומדים את כת הג'יון. בקטע האחרון, נעבוד קצת עבודה, קומיטה תחרותי, עם אורן ודניאל. אם הוא מגרופים, יו, יד שמאל לפנים, שודן, זה. איץ', בי, סע, צ'י, גו, רוק, צ'י, אץ', כן? צ'ו, אם הוא מותניים, מותן הולכת בלחסון, סתכלו. כן, מתקינים מצד שמאל, איץ', אי, סע, צ'י, גו, רוק, צ'י, אץ', כן? צ'ו, ימי לשחרר. יד שמאל קדימה, יד אחד, ג'ורדן צוקי, מחזיר קצת טאטי צוקי, תסתכלו. יש לנו פעמיים כימי. כן, בוא סורר. איץ, בי, צל, שי, גו, אוק, דיץ, אץ, צ'ו, צ'ו. ימי. אתם יכולים לצעוק קריאה, כל מי שמתאפשר לו, כמה שהוא חופשי, בכל פעם של 10. אנחנו מעדיפים לא לצעוק כרגע, כדי לא לעשות רע סביבתי. יד שמאל קדימה, אני עושה אגיוקי, ומיד תתי צוקי, ומיד אחרי זה שימו לב, ניון צוקי. 1, 2, 3, 4. יקרון, איץ'. מי? סע. צ'י, מותק. גו. לנשום. רוק. צ'י. אץ'. קייב. צ'וקייה. היה. ימי, לשחרר. במצב של עמידת קרב, אני עושה צוריאשי, מה זה צוריאשי? כשאני סוגר רגל האחורית שדוחפת אותי, זה צוריאשי. זה יכול להיות גם רגל הקדמית, אם אני סוגר לאחור, היא דוחפת, המשמעות זה צוריאשי. כן, אני עושה צוריאשי, מה הגיע לקדימה, ורגל לאחור. אני עורר רק את הלבד. שש. סן, צ'י, גו, גו. מחליפים רגל. ימין. מתכוננים. פיץ, מי, סן, צ'י, גו, גו. אני אכנס בצלם. תרגיל הבא, בוא לידי. אנחנו עושים צוריאשי מייגרי, נקיטה קיזמי גיאקו, ואז אני חוזר לאחור. 1, 2, 3, עמידת קרב, חזרה לאחור. 1, 2, 3, עמידת קרב. תני לי מרכז. איץ'. מי. שי. גו. איץ'. מי. סן. שיף. יו. רוק. הבא, אני מחבר עכשיו את ההתקפה עם ההגנה. שימו לב. נכנס. צוריאשי, מייגרי, קיזמי גיאקו,
מכאן, צוריה של רגל הקדמית, אגיו, כתת עסוקים, גרקו זקים, והם ישוחל בעמידת קרב כמיים. עוד פעם, כמיים, משוחרר. התנועה הזה, קדימה ואחורה, חייב להיות באותו גובה, לא עולה בגובה. זה הרבה לחץ, הרבה משקל על הארבע ראשי, מחזק את הרגליים, לכן נעשה שש ושש. אנחנו עושים את זה לא הרבה מעט, אבל לעשות את זה איכותי ומדויק עם קימה מלא ועם נשימות. ימין. מי? סן. צי. לשחרר קצת, יפה מאוד, שחרר. כן, עמידת קרב כמה הייתה, אותו עיקרון, צור ישי נכנס מבש שגיר קדמית. צור יש סוגר, מבש שקדמית, יקוס גיורה כן, סוגר לאחור. אחד, שתיים, שלוש, סוגר לאחור. אותו עיקרון לשמור אותו גובה. סוגר אחד, כבר מותם בחוץ, מבשי, מקיאקו, כל המותם בפנים, מכין, ורקן בחזרה. פוסט עלי, סתמור קדימה, שש, שש. הפסק לדבר לידו. איץ'. מי? סן. שי. יו. עכשיו אנחנו נחבר את החסימה. ניכנס צוריאשי, מבשי, קיאקו, אורקן, מכאן אני חוזר, צוריאשי, מרקן, קדמים, אודו, כן, קיזמי, קיאקו, זקי, ומיד קמאי, עמידת קרב. עוד פעם, אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש, קמאי. בנסיגה צריך להיות אחת, שתיים, בקצב אחד, זה אחת, שתיים, שלוש. חסימה ותגובה מיידית. עוד פעם אחד. ופה הוא משחרר. אוס. אוס. עצמו קדימה. איץ'. מי? סן. צי. גו. בול. אתה הייתי הרי חזק בפנים. לשחרר, לשחרר.
ימין קדימה. איץ'. מי? סע. צ'י. תרגיל הבא, אני נשאר בפרוט יודעת שלפנים, הביא את הרגל לצד בזווית 45 מעלות זה. אני מכין ליוקו קיקומי. אחד, כל הכי מגיע קוזיקי. מכאן אני עושה סגירה לאחור, סוף תורכיק יקוזיקי כמיים. וחוזר למרכז. שימו לב, באתי לכאן, הכנתי את המותן כבר. יוקו קיקומי, מחזיר, כל הכי מגיע קוזיקי. שורי עשי רגל הקדמית. אחד, שתיים, כמיים, וחוזר למרכז. בסדר, דניאל? תנסה. תעשה לי שמאל את השש, ושמאל עולה ימין. אי, שוב. נכון, סוטו סיטיאקו, אני דווקא ומפציצה. מי? אז דינה. סתם. אוקיי, חזק. שי. יו. אוק. ימי, תראה, רואה, בבקשה, ימי קדימה. עוד מי נכנס פעם לשלום המתגיל. מצוין, תיקום מצוין, שימו לב, יפה, בחזרה. יחד עם מועד. איץ'. יופי. מועד. אי. סן. צ'י. יו. אוס, תרגיל אחרון בסדרה, נשלב את אורו מבשי עם חזרה שטורקי. מתחיל פודות הצ'יקמאי, צ'וריה שאני סוגר. הפעם אני יכול לסגור קצת יותר קרוב לרגל הקדמית, לקבל תנופה, אני צריך את זה, סוגר. אורו מבשי, אורו כן גיאקוזיקי, לאחור שימו לב, שטורקי. המידה שלי קוקוסודאצ'י. נכנס מהרגל הקדמית, שטורצ'י. כאשר אני מכין את היד, שטורצ'י. ועמידת קרב. עוד פעם, אולי מובש, אולי קרקיה קוזיקי, צוריה של האחור. אחת, שתיים, שלוש. עוד פעם, תרגל דניאל. עוז, דניאל יודעת זה רגע שמאל קדימה, אחרי זה עורד ימי קדימה. שש, שש. איץ'. ני. סע. שי. יו. בוק. הימין, פיץ'. מי? סן. צ'י.
פוק. אמן. קצת הדגמה על מה שעשינו, איך אפשר לעבוד בזוגות למעשה. אז, תמיה, תרגיל ראשון, קודם כל אני עושה לאל, קודם טיפה, שיהיה לנו בבטא, דורי אשי, מה הגילים? כי זה המגיע בזיקי טיפה אחורה, עכשיו הוא מגיע עם אגרוף צעד גדול, ג'ורדן, דורי אשי, אגי, הוא קטע את זה, זה הגיע בזיקי, תמיה. זה מה שאפשר לעבוד בזוגות למעשה. עוד פעם, נכנס, פו. כן? בחלק השני, במבש הגיל, אפשר לעבוד דבר כזה, נכנס קרוב, מבש, אחד, שלוש, יוצא, הגיע צ'ודה, הודו, כן, כיסה נגיע בזוגי, עד אחורה, עבודה מצוינת בזוגות, עוד פעם, כנקודה, זה, אחד, שתיים, שלוש, כמה, צ'ודה, אחד, שתיים, שלוש, כמה. עוד, מה שקוראים, עוברים לחלק שתיים, שתו קצת מים, לקטע ג'יון, חלק מהקטע. קודם כל אני מסביר. סוגר רגל ימין, יד, נצח, יד שמאל, אגודל עוטפת את אגודל, רגל שמאל לאחור, זה. זה הודו, אוקיי? זה גדם בלי. זה אחד, מבט שמאלה, ג'וג'ו אוקי. כאשר מכניס את כל המותן, בעמיד הזה עם קצודת שם. מה הגירי? אחד. נו, אמא, סליחי כבר. אחד, שתיים. עובר לצד שני בלחסון, ג'וג'ו אוקי, בזה עם קצודת שם מכניס את המותן. מה הגירי? אחד, שתיים. חזור. כולם ביחד. מה, זה לא קצת יוצא? מי? סך. מי? אני מפציר רגע. מי? סך. ימי. עוד פעם אחד. לא נשכח, לוקחים את הרגע שמאל לאחור. מי? מי? סך. מי? סך. אני ממשיך. מכיר את היד ימי, נכנס למרכז. הגיוקי הגיע בזקי. את שני. ימי. יספי. אוקיי, עולה לך עד החלק הזה, אחרי זה נהיה. נהיה כלל. יספי, כן. אצי, מה? מה? בס... איץ! אימא! איץ זמן! מי? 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 בקטע הזה, אחרי ג'וג'ו אוקיי, יש לנו מה הגירי לכיתה צ'ודה? אחד וכף שתיים. שפושתם צ'ודה. תן לי לסגור. תופעת. אית. אי. סך. אית. אי. סך. אי. אסמי. אוקיי, תודה דניאל. בהמשך של הקטע, אחרי שעושים 1-2, יש לנו בהתקדמות. אגיוקי, גיאקוזיקי, אגיוקי, צעד גדול או צוקי צ'ודה. כן? רק שתדעו. אבל אני עובר שלב הבא. שלב הבא זה הולך ככה. מנג'וקי, חד. ביבית ליד מהמותן גולש, צעד יצוקי. מנג'וקי, שתיים. הביא את היד למותן, גולש, נקי בדת שאי, מבט קדימה. פה אני סוגר את הרגליים קצת, להגיע לב, ידם בלי. ידם בלי. מכין מכת טייסו,
וזה המכה הזו. תאישו וקיבלת. עוד פעם אחד. אנחנו מכירים אחד, שתיים. אחד, שתיים. אחד, שתיים. אחד, שתיים. סוגר, קטן בלילה. מתקדם, תשו. יפה חזר. עכשיו בספירה אחת. סוגר. מתקיעים רק בהכנה. רק בהכנה. ספירה אחת. איץ'. מי. איץ'. מי. איץ'. מי. שימו לב שאחרי תשו, יש לנו עוד פעמיים תשו. מכיוון שאין מקום, אפשר להחליף רגליים פה. אחד, שתיים. כן, אז אולי תעשה את החלק הזה, אחרי זה בניין. אז... חנה. איץ. מי. שתיים. קי. איץ. מי. שתיים. צי. אוקיי, יבי, טעות שלי. אז הלאה, מספיק. עוד פעם אנחנו עושים. יש לנו תשו, אחד, שתיים ושלוש. סך הכל, שלושה פעמים. שלוש פעמים. היי, איקרון, איץ', בי, איץ', בי, איץ', בי, סל, צ'י. ימי, כדאי. לוקחים עוד קטע בקטה, קשה מאוד את כל הקטה ללמד באונליין, אבל אם לוקחים את הקטעים קצת קשים, לשענן אותם, אפשר ללמוד כל הקטה. חלק השני מתחיל ככה מכאן, מושק את הידיים למותן, מרים ברך, נכנס, ג'ו ג'ו, אוקיי, אחד, לוקח את הרגל אחורה, פותח הציד הגדם ברצדים. עוד הוא אוקיי, כפול, ואז ג'ו ג'ו, אוקיי, כפול. אחרי זה עולה, אחד. שתיים, שלוש. עוד פעם, אחד, שתיים, שלוש. מי עד כאן? התחלתי מכאן. סוגר, איץ'. מי, סן, צ'י, גו, רוק. עוד פעם. איץ', בי, סן, צ'י, גו, רוק. אוקיי, עכשיו, רק פעם אחת תסתכלו, אחר כך תשימו לב. לאט לאט. איץ', מי, סן, גו, רוק. חזרה. פתיחה. איץ', מי, סן, איץ', מי, סן, גו, רוק. חזרה. Oh.
בחלק השני סיימנו את הג'יום, יש על מה עוד לעבוד. אנחנו נשמח לכם גם קישור של ג'יו שתראו את כל הקטה. אני אבקש מי שמצליח לצלם את עצמו בכל הקטה ג'יו, לשלוח לי. עוד מי שהצליח את הקטה הקודמת, גוז'ו שיושו, גם לשלוח לי, חשוב לי. אז מתחילים עם עורה לכל צעד 6. קלים, גיאה קוקלים, 1, 2, 3. 1, 2, 3. כל צעד. קדימה. יעקב. פיץ. מי. צעד. צ'י. גם. רוג. פיץ. פאץ. קיום. צ'ו. ושנייה. ימי. פיץ. מי. צעד, צ'י, גו, בוק, סיץ, פאץ, קיו, ג'ו. אבל זה עכשיו שתי גרופים. הראשון ג'ורדן, מיד מחזיר ג'ורדן. למי תנסה להגיד? אחד, שתיים, יופי. לדניאל יש לו מיד מאוד גבוהה, אחד, שתיים. נעשה שלוש כל צעד. איץ. מי. סע. צ'י. יו. בו. נכון. איץ. מי. סע. צ'י. יו. ימי לשחרר. רגע ימי. איץ. איץ. סעד. איץ. ימי. איץ. איזה יפה מאוד. עבדנו לפחות 45 דקות. זה שיעור ממש מלא במונחים של שידור ישיר אונליין. מקווה שהשתתפתם. מה שאני מבקש, כל אחד עושה אחרי שאנחנו נכבד, שחרור. אבל עכשיו לקחת עוד רבע שעה שלכם, לעשות מתיחות ושחרור, ומומלץ לעשות שלושה סטים של תרגילי כוח, 20, 30, 10 שאנחנו מכירים. אני מודה למדריכים אורל ודני התותחים, יוי, תדערי, אני שמח לראות אתכם, ממש שמח לראות אתכם, זה מחמם את הלב שאתם מתאמנים, תמשיכו להתאמן, לא לוותר, תשמעו לעצמכם בבית, אוס. דניאל.